בליקוטי מוהר"ן כותב רבנו שעלינו להתחזק בעין טובה בלימוד זכות. ורבנו כותב שמה, ואפילו צריך ללמד זכות על רשע גמור. ופה מתעוררת השאלה, איך מלמדים זכות? אדם עושה דברים לא בסדר, כגון שגונב, כעסן מאוד, פוגע. מה הלימוד זכות שאנחנו יכולים ללמד על אדם שמתנהג לא בסדר? הרבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. הלימוד זכות זה לא על מעשים לא טובים. מעשה לא טוב הוא מעשה לא טוב. אנחנו לא אומרים, אם אדם גונב, אנחנו לא אומרים שלגנוב זה לא כל כך נורא. לא, לגנוב זה נורא. זה מעשה מאוד לא טוב. אנחנו לא מלמדים זכות על הגניבה. מה אנחנו מלמדים זכות? אנחנו מלמדים זכות על האדם שמתבוננים איפה הוא גדל, מה הוא קנה לעצמו בנפש, במידותיו, בהרגלי חייו, כל החיים שלו. אנחנו מתבוננים בזה שהיום הרבה דברים אנשים עושים מתוך מצוקות נפשיות מאוד גדולות. הלימוד זכות זה לראות שהמעשה הוא לא טוב, אבל האדם לא כל כך אשם בזה שהוא מתנהג ככה. ובאמת, כשאנחנו מתבוננים בעומק הדבר, אנחנו נראה שרובה דרובה של המקרים והמעשים עכשיו, בימינו, באים מאונס, מטירוף דעת ומבלבול מאוד גדול שעם ישראל בכלל ובפרט עובר. ואנחנו צריכים להעלות את זה בדבר ראשון, להתבונן שזה המציאות האמיתית, ודבר שני, להעלות את זה בתפילה לקדוש ברוך הוא, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, עם ישראל לא כל כך אשם במה שקורה, אם הוא בכלל אשם, אבל אפילו נגיד שבכל אופן יש בחירה לאדם, בסדר, אז יש אחריות על האדם, אבל הרובה דרובה של המניעים של האדם היום, הם מניעים מתוך מצוקות, מתוך הרגלים, שבאמת האדם מנוס בהם. ככל שאנחנו מתבוננים בנקודה הזאת, ומעלים את זה בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, שומעים אותנו בשמיים. הקדוש ברוך הוא רוצה שנלמד זכות אחד על השני, הקדוש ברוך הוא רוצה שנסתכל בעין טובה אחד על השני. ככל שנרבה בזה, נמשיך חכמים וחסדים על עם ישראל. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.